שלום לכולם. בעצם התחלנו תוכנית חדשה שמחזור כזה, שכל יום אנחנו ננסה בעזרת השם לעלות עוד דברים שלי או של אנשים אחרים. והאמת היא, אם יש לכם משהו שאתם רוצים לעלות או משהו שאתם אישית רוצים, בשמחה רבה. באמת, אני מאמין שכל אחד יש לו דברים לתת, חוכמה. באמת, אפשר למצוא חוכמה בכל אחד, ואני אוהב, אני אוהב לשמוע מכל אחד ואחד, באמת, באמת. ועוד פעם, אני אומר את זה תמיד מחדש, תודה, תודה רבה לכולם. היום בעצם אני רוצה לדבר על הדבר הזה שאנשים משתגעים ממני, שנקרא אנרגיה. אנרגיה היא דבר חיוני לבן אדם בשביל לחיות. מכירים את האנשים שמאוד מאוד בלי אנרגיה, בלי... לא נקרא לזה מוטיבציה, כי זה לא מוטיבציה בעצם. אבל זה אנרגיה שבן אדם יש לו כוח לקום, יש לו כוח ללכת לעבודה, יש לו כוח פיזי. הרבה אנשים משתגעים, איך יש לך כל כך הרבה כוח? ואני יודע שאפילו לפעמים זה מרחיק אנשים ממני שמרגישים את הכוח הזה, וואו, את ההתלהבות. יכול להיות לפעמים, אני לא אשקר, לפעמים זה באמת, זה לא אמיתי במאחור. זאת אומרת, לפעמים אני מרגיש עייף ואני מרגיש במצב רוח ירוד, אבל תכף אני אסביר לכם מה זה אמיתי ולא אמיתי. אנרגיה. אנרגיה, מאיפה היא מיוצרת? תשאלו את עצמכם את השאלה הזאת. מאיפה אנרגיה מיוצר? האם אנרגיה זה מיוצר מאוכל? האם אנרגיה זה מיוצר מהתאמנות? ממה? הרי אנחנו יודעים, כל אחד יודע שהוא אוכל את שון, תוחמים בשבת, לאיפה הוא רוצה לנחות ישר? רוצה לנחות למיטה, ישירות למיטה. זאת אומרת, האוכל, נכון שהוא מביא אנרגיה, מפרק את האנרגיה בגוף, אבל האנרגיה עצמו, זאת אומרת, כוח פיזי, הוא בעצם מעייף והוא לא נותן את הכוח פיזי. בעצם מאיפה האנרגיה מגיעה? התשובה היא פשוט מאוד. אנרגיה מגיעה מאנרגיה. זה אומר, אם אני במצב רוח ירוד, אין לי כוח, אני עייף, וסוג של, נקרא לזה דיקי, זאת אומרת דיכאון, ואין לי אנרגיה, אין לי כוח. ברגע שאני מתחיל את התזוזה, את התזוזה הזאת, מתחיל לייצר אצלי כוח ואנרגיה. אתם מכירים את זה, ובפרט לאנשים שרוצים לנקות משהו, לעשות איזה סידור, ואין כוח, אין לך כוח. אבל התחלתם, רגע שהתחלתם, נכנסתם עוד ועוד ועוד, ופתאום, וואו, התעוררתם ונהייתם עירנים, וממש הספקתם המון המון המון. הפעולה שאתם עושים, זה מייצר אנרגיה. זאת אומרת, אנרגיה מיוצרת על ידי שאתה נותן אנרגיה. ודעתי זה דבר מאוד מאוד חשוב, ובפרט בשיעור הזאת, בסרטון הזה, אני רוצה להדגיש את זה, כי אדם שרוצה לבצע פעולות, רוצה להתקדם, רוצה לקחת את מה שהוא לומד, להפעיל אותם, הוא צריך את האנרגיה הזאת, להבין, הוא צריך לייצר את האנרגיה. נכון, זה לא תמיד בא. ואני ולא אנשים אחרים לא נולדנו עם אנרגיה. אנחנו מייצרים את האנרגיה. זאת אומרת, אנחנו בפרט, אתה מוצא אנרגיה אצל אנשים שעושים הרבה הרבה. משהו שצריכים לעשות, תיתן את זה למישהו שהוא עושה דברים. למה? כי הוא יבצע את זה. בן אדם שעם אנרגיה מבצע, עושה ומייצר עוד אנרגיה ועוד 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 ועוד, וזה לא עוצר, זה ממשיך. אני יודע, לפעמים זה מעצבן לראות מישהו אנרגטי ואתה בלי אנרגיה, ואני לפעמים מרחיק אנשים ממני בגלל הדברים האלו. וצערי, אני לא בכוונה. אבל צריך לפעול, להיות בפעולה. בפעולה, וכך מייצרים אנרגיה. ולכן, אני בא אליכם היום בבקשה. בבקשה זה אומר משהו שאני מבקש, אם אתם תהיו, תעשו את הדרך הזאת שאנחנו רוצים לעשות בשבועות הקרובים, אני מבקש ליצור אנרגיה. וזה אומר התעמלות גופנית ביום יום. אבל אני לא אומר ללכת עכשיו למכון כושר, לשחייה וכן הלאה, אבל איזה סוג התאמנות גופנית. זאת אומרת, אין לכם כוח לקום בבוקר, אני אומר לכם דוגל, לפעמים אין כוח לקום בבוקר, מה אני עושה? ישר מדליק מוזיקה,
מתחיל לרקוד, ווואו, האנרגיה מגיעה. נכון, אין את הכוח הזה להוציא מהמיטה, ואני אומר, בוא נעשה את השלב הראשון. אתם מכירים את זה, כל התחלות קשות, שלב הראשון, ואם תשאלו את אשתי, הילדים, אנחנו הרבה פעמים בבוקר, ממש עם מוזיקה וריקודים. זה מעניין לראות, וזה פשוט מאיר את האנשים. וזה יכול להיות סוג התאמנות כזאת, ריקוד, זה יכול להיות הליכה. כל דבר שפעילות גופנית מייצרת אנרגיה. זה דבר חשוב מאוד. אבל אנחנו כן נדבר בהקדם בסרטונים הבאים על פעילות גופנית, שזה חשוב מאוד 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 לשמור על הגוף. תודה רבה. ויום מוצלח, יום טוב. אני אוהב אתכם.